אהלן חברים, טוב עברו 20 דקות מאז שפיזרתי את המלח על הבשר. עכשיו אחרי 20 דקות לקחתי כל נתח ונתח, שטפתי אותו טוב טוב מהמלח ולמעשה ייבשתי אותו. ממש לקחתי נייר מגבת וייבשתי וספקתי ממנו את כל הנוזלים העודפים, וזה במטרה שהמרינדה שלנו תיתפס על הבשר ותחדור פנימה. זה שלב מאוד מאוד חשוב, זה בדיוק כמו שאנחנו מכינים סלט חסה ורוצים שכל הרוטב ייתפס על העלים, אז אנחנו מייבשים אותם. מייבשים אותם או משמשים במייבש חסה. אם נשמש בעלים רטובים, כל הרוטב יזל למטה ולא יתפס על העלים. אז פה אנחנו רוצים שיקרה אותו הדבר בדיוק. אנחנו מייבשים את הנתחים שלא יהיו רטובים, הכל יבש, ונמרח אותם עכשיו עם המרינדה שלנו. המרינדה זה למעשה חומץ עם קצת סויה ורוטב וורשטשייר. ולמעשה התפריט, לא התפריט, המתכון מופיע בקבוצה של Crazy Biltong. אתם מוזמנים להיכנס לקבוצה ולהוריד שם את המתכון, הוא נמצא בקבצים. ואנחנו עכשיו לוקחים כל נתח ונתח והופכים אותו ומושכים אותו במרינדה מכל הכיוונים. זה למעשה מה שנותן לו את הכבישה, זה כובש אותו עם החומץ, וחשוב שכל הבשר למעשה יספוג ויהיה עטוף במרינדה. אז זה נתח אחד, אנחנו נמשיך עם הנתח השני וככה נעבור על כולם. נתראה שאני אסיים את התהליך הזה. ביי.